שמי גיל גנמור, אני עורך דין באגודה לזכויות האזרח. אני מתעסק בתחום של הזכות לדיור וזכויות חברתיות בכלל. לצידי יושבת דוקטור אמילי סילברמן מהטכניון, אחת המומחיות הגדולות בארץ לענייני דיור. מהמעבדה לתכנון קהילה. ואנחנו נדבר היום על דיור בר השגה. אוקיי, נושא שהרבה אנשים פה מדקלמים אותו ואומרים דיור בר השגה, ובאים ושואלים אותנו בעצם מה זה דיור בר השגה ואיך אנחנו משיגים דיור בר השגה, ועל זה אנחנו נדבר היום. אבל לפני שנתחיל, אני קודם כל אולי אתחיל, אני בא מהאגודה לזכויות האזרח, ונתחיל אולי קודם כל מדבר בסיסי שצריך להגיד אותו. דיור זה זכות אדם. זה זכות אדם, וכשאנחנו אומרים שזה זכות אדם, אנחנו יכולים לפרוט את זה לכמה רכיבים. והרכיבים הללו זה רכיבים שכוללים, למשל, שהדיור שלנו יהיה נאות, כן, כדיור, כזכות אדם, אנחנו לא מספקים בדיור שהוא דיור מת ליפול או דיור מתמוטט, הוא צריך להיות דיור נאות, דיור שמאפשר לנו לקיים חיים בפרטיות, חיי משפחה, דיור בסביבה שיש בה שירותים נאותים, שיש בה תשתיות נאותות, כל אלה חלק מהזכות לדיור. אנחנו רוצים גם זכות שווה לדיור, שוויון זה חלק מהזכות החברתית לדיור, שיהיה לנו נגישות שווה לדיור גם לאנשים עם מוגבלות, גם לאנשים ממיעוטים שונים, ודיור לפעמים צריך להיות גם הולם את התרבות שלנו, זה גם חלק מהזכות שלנו לדיור, ושתהיה לנו חזקת מגורים. אנחנו לא רוצים דיור שבו אפשר לפנות אותנו בכל רגע נתון, אנחנו רוצים דיור שיש לנו איזשהו ביטחון שאנחנו יכולים להישאר בו ולא יפריעו לנו בצורה שרירותית. ואחד המרכיבים אולי הכי שנויים במחלוקת באמת זה הנושא שהזכות שלנו לדיור היא גם שיהיה לנו דיור בר השגה. זה אחד הדברים הכי שנויים במחלוקת, כי זה כמובן מתנגש עם כל מיני תיאוריות כלכליות, וזה מעורר הרבה מאוד מחשבות איך אפשר בכלל להשיג דיור בר השגה. בישראל הזכות לדיור היא זכות שהיא לא מעוגנת בחוק יסוד. היא לא מעוגנת, חוקה אין לנו, אבל יש לנו חוק היסוד. הצעת חוק יסוד זכויות חברתיות זה הצעה שגם כללה את הזכות לדיור, אבל ההצעה הזאת היא מעולם לא קודמה ולא נחקקה בכנסת. אז מה שיש לנו זה בעצם את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אבל חוק יסוד כבוד האדם וחירותו לא יכול להגן על מלוא הזכות לדיור. בית המשפט פירש את זה בצורה מאוד מצומצמת. הוא קבע שהזכות לכבוד היא רק זכות לקורת גג מינימלית, בסיסית, וזה כמובן לא עוזר לנו, אזרחים, לעמוד על זכותנו לדיור נאות ובר השגה. אז מה זה בכלל דיור בר השגה? ועל כך אני מעביר את המיקרופון לאמילי, מה זה דיור בר השגה? אוקיי, לפני זה משפט על הקואליציה שלנו, קואליציה לדיור בר השגה, זה קואליציה של ארגונים חברתיים שחברים בהם האגודה לזכות האזרח וגם ארגונים אקדמיים כמו הטכניון, במקום האגודה לצדק חלוקתי, התנועה לכם בכבוד וכו'. ואם אתם מתעניינים, יש לנו גם בלוג שיש בו המון המון מידע בנושאים האלה, פשוט תקישו בגוגל בלוג דיור בר השגה ואתם תגיעו לזה בקלות. ועכשיו, מה זה בכלל דיור בר השגה, אמילי? היי, hey, ערב טוב, ותסלחו לי על קצת שקט בקול, אני מתאמצת להיות כאן. דיור בר השגה ניתן להגדיר, דיור בר השגה, המינוח הזה בכלל של affordable, שומעים אותי? ככה? המינוח, תרגום מאנגלית, affordable housing, התחיל להיות לצמוח בשימוש לפני משהו כמו 30 שנה, ככל שהנושא של דיור ציבורי דאח. ההגדרה הכי פשוטה מתחלקת לשניים, אולי אני צריכה לקום, מתחלקת לשניים, והיא אומרת, מנקודת מבט של הממסד, דיור בר השגה זה פשוט דיור שהוא נמוך, הוא מושכר או נמכר במחיר נמוך ממחיר השוק.
זה אומר שדיור שהוא זול במקום מסוים, אבל הוא בכל האזור זה דיור זול, הוא לא נחשב דיור בר השגה, אבל דיור שהתערבנו כממסד לגרום להורדת המחירים שלו, זה נחשב דיור בר השגה, וזה לא עונה לצרכים שלכם ולצרכים של רוב הציבור. כי זה אומר, אם דיור, אם מוכרים דירה במקום במיליון 600, במיליון 400, אז התערבנו בשוק, הורדנו את המחיר, האם זה דיור בר השגה? לא, מנקודת מבט של הפרט. דירה נחשבת בהישג יד כשמשק הבית מוציא לא יותר מכ-30% מהכנסה שלו על הוצאות דיור, בין אם בהשכרה לבין אם במחירה. אני מתנצלת למי ששמעה כבר, תעשו לי קצת בידיים, שמעתם כבר את ההגדרה הזאת? לא. אוקיי, אז אני אשאר את זה שם. תעשו אתם את החשיבה שלכם, את החישוב, כמה אתם כמשק בית מוציאים על הוצאות דיור פלוס ארנונה. יש מי שאומר שהיה צריך גם להוסיף הוצאות נסיעה לעבודה, תכף ניכנס לזה. האם זה מגיע למעל ל-30% מהכנסה שלכם? חושבים? עושים את החישוב? למי שיש ילדים, החישוב הזה הוא חשוב במיוחד. כי אם יש ילדים, אז אני יש לי פחות זמן לבלות בכבישים, כי אני צריכה להיות בבית, אני יש לי פחות כסף לעצמי, כי אני צריכה לפרנס את הילד. ואנחנו רוצים שהכספים האלו ייצאו גם לילדים, ולכן לא מעט מדיניות שעוסקת בדיור בר השגה עוסקת דווקא במשפחות עם ילדים, משפחות לא משנה אם זה זוג, בן אדם אחד או זוג, אבל שיש להם ילדים. יש, אני ממשיכה עם המטרות, נכון? יש בגדול שניים שלוש מטרות לדיור בר השגה, מדוע מדינות שונות בעולם נכנסו בשנים האחרונות לנושא הזה. המטרה הראשונה, אנחנו שומעים אותה המון עכשיו, הורדת מחירי הדיור. אבל המטרה הנוספת, שהיא אולי המעניינת בשבילנו, היא המטרה החברתית. והיא מדברת על הצורך בתמהיל חברתי, על זה ש... התערבות בשוק גורם לכך שאנשים בעלי הכנסה נמוכה ובינונית יכולים לגור באותו אזור, ולפעמים גם באותו אזור עם אנשים בעלי הכנסה גבוהה. כי ללא התערבות השוק לגרום לתמהיל חברתי, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו במצב שמחירי השוק דוחקים את העניים לפינות, לאזורים של ריכוזים מאוד מאוד גדולים של עוני, מוציאים את המעמד הביניים לפריפריה, בה הם צריכים לעשות יוממות מאוד קשה כדי להגיע למקומות העבודה, משאירים את העיר עבור העניים מאוד מאוד שמצטופפים בתנאים לא ראויים ולעשירים. וזה כבר הופך להיות לא עיר. וזו אולי הסיבה שבארץ חלק מראשי הערים דווקא ניסו בשנה האחרונה להוביל תוכניות של דיור בר השגה. אתם מכירים את הניסיונות של ראשי הערים בארץ? מי הסיבה שתל אביב היא לא תל אביב ללא צעירים, ללא מעמד ביניים? אבל לא רק תל אביב, גם בהרצליה, גם בקריית אונו אפילו, רעננה ועוד כמה. המאמצים של ראשי הערים להתמקד בדיור בר השגה, להתקדם בדיור בר השגה, התמקדו בכלי אחד מבין רבים. יש ארגז כלים שלם, כתבתי יחד עם פרופסור רחל אלתרמן בטכניון דוח של 40 כלים לדיור בר השגה שמצאנו במדינות עולם, דוח עבור משרד הפנים, בינתיים נגנז. ואחד הכלים הפופולריים ביותר, לא, כרגע לא, זה הורס אותי, פשוט הורס אותי. לא יכולה. אבל אני יכולה לדבר על זה, ואני ממשיכה. אחד הכלים הפופולריים ביותר נקרא דיור בתמהיל חברתי. ואנחנו שומעים על זה גם לא מעט עכשיו בתקשורת, הרעיון הוא כזה. אני רשות מקומית אומרת ליזם, מותר לך לבנות כל מה שאתה תבנה, אתה תכניס גם אחוז מסוים של דיור בר השגה, שזה יהיה למעמד הביניים או לבעלי הכנסה מאוד נמוכה, תלוי בתמהיל ובמקום. התחילו את זה בארצות הברית לפני כ-40 שנה, דווקא באזורים פרווריים, זה היה מאוד קשור לסגרגציה בין שחורים ולבנים, ולאי יכולת של שחורים להגיע לאזורים מבוססים. אבל המשיך גם לערים על בסיס קושי בעלות דיור, ובלונדון עשו פריצה ענקית קדימה, מ-97, תחת ראש עיר קן ליבינגסטון, שהכריז, בין לילה, כמעט, אחרי מחקר, אבל כזה נפל על השוק. כל בנייה חדשה בעיר שלי, בלונדון, 97,
כל וניר חדשה, 50% ממנה לדיור בר השגה. שמעתם על זה? עוד פעם תעשו לי, כן, לא? יש תערובת, אז אני אעשה קצת לתוך העניין. מה זה אומר? איך עושים כזה דבר? זה אומר, לא נותנים רישיונות ליזמים לבנות אם הם לא מבטיחים להכניס בזה 50% דיור בר השגה. עכשיו, לונדון זה לא תל אביב. ולקח לי איזה כמה חודשים להבין שכזה דבר, בין לילה, וחובה ליזמים, ובלי לאפשר שום תמריץ, בלי להתחייב בתמריץ, אני לא חושבת שאנחנו נוכל לעשות היום בארץ בשלב כזה, אבל מה שכן אפשר לעשות, ונתקרב לזה ככל שיהיו לנו סבסידיות מהממשלה, מה שכן אפשר לעשות זה לעבוד בשיטה של תמריצים, ולהגיע להסכמים עם יזמים. באזור הזה, דווקא פה, בלב תל אביב, אתה רוצה לבנות, מותר לך לבנות תוספת של 20% בנייה, בתנאי שתוסיף עוד 20% בנייה של דיור בר השגה. מבינים את הרעיון? עשינו חישוב כלכלי על כל אזור ואזור, הייתי מעורבת בכתיבת אסטרטגיה של דיור בר השגה לתל אביב לפני שנתיים. עשינו חישוב על כל אזור ואזור, רוצים לבנות יותר. מה עלול להיפגע מזה? שטחים פתוחים, שירותי חינוך, הדאגה למרחב הפתוח. אני עובדת בתחום התכנון, בתחום התכנון הכל הולך במיתונים, ולוקחים מפה ושמים שם. זה לא קל, וצריך לשקול כל דבר לגופו של עניין. זה אחד הכלים שמתקדם היום בארץ, אבל גיל יתייחס עכשיו לחסמים, לקידום הכלי. אחד הדברים שחשוב לנו להעביר, זה שהצורך שלנו לקדם את הכלים החדשים, הוא בין היתר בגלל שחלק מהכלים שבעבר הופעלו, היום כבר לא מפעילים אותם. אני אגע בזה ממש בקצרה. דיור ציבורי, מכירים, כלי מאוד חשוב, כלי שבו המדינה בנתה בעצמה ונתנה לאנשים דירות בצורה מסובסדת, לכל החיים, כלי שבעבר היה כמעט רבע מכל הדירות במדינת ישראל, היום פחות מבערך 2% מהדירות בסך הכל, זה מה שנשאר מהדיור הציבורי שלנו. גם הנושא של סיוע בשכר דירה, עוד מנגנון שבו המדינה נותנת לאנשים סיוע כדי שיזכרו דירות וככה מסבסדת אנשים שזקוקים לעזרה בדיור. גם הכלי הזה, אנחנו רואים ב-2003, נחתך בחצי במכה, ומאז עוד שחיקה של 30% בגלל שלא התקנו את הסכום הזה הרבה מאוד פעמים. ואחד הבעיות שאנחנו רואים זה שאין חקיקה, וזה אחד החסמים. אם דיברתי על סיוע בשכר דירה, הזכאות שלנו לסיוע בשכר דירה היא לא מעוגנת בחקיקה. כשלא מעוגנת בחקיקה, אז כשהאוצר בא לעשות קיצוצים בתקציב, המקום הראשון שבו, שאליו הוא ילך, זה המקום שבו אין חוקים. יהיה לו קשה לפגוע בתקציבי חינוך, כי זה מעוגן בחקיקה. אבל יהיה לו מאוד קל לפגוע בתקציבי דיור, כי זה לא מעוגן בחקיקה, זה רק בנהלים פנימיים של משרד השיכון, לא צריך להתאמץ, פשוט באים ומקצצים. וזה אחד הדברים שקרו בשנים האחרונות במדיניות הדיור. נסיגה מדהימה של המדינה מהתחום, קיצוץ של 56% בתוך עשור של תקציבי משרד השיכון. אז עכשיו אנחנו רוצים לבוא ולומר, המדינה גם צריכה לחזור ולשפר את הדיור הציבורי ולהגדיל את התקציבים ולהחזיר את הכסף שנגזל מהתקציבים הללו, אבל גם התחלנו לחשוב על דרכים חדשות, איך לקדם את הכלים החדשים של דיור בר השגה. וגם פה אחד הדברים שמהווים בעיה מאוד רצינית זה המחסור בחקיקה. אני אתן דוגמה, אמילי מקודם דיברה על הנושא של רשויות מקומיות שהתחילו לקדם את הנושא של דיור בר השגה. הגיעו מספר רשויות, 6 רשויות הגיעו כבר למצב שהיו להם תוכניות במצב של לפני אישור. כבר באו לוועדת התכנון המחוזית ורצו לאשר את התוכניות האלה. ואז בא משרד המשפטים והוציאו חוות דעת משפטית שאומרת אין לכם סמכות לעשות את זה, כל עוד אין חקיקה, תגנזו את כל התוכניות האלה, וכל התוכניות האלה נגנזו. וזה היה אחד המחסומים שכרגע יש לקדם את התוכניות האלה ברשויות המקומיות.
עכשיו, בימים האחרונים שמעתם הרבה את המילה סופר-טנקר, נכון? שמעתם על חוק הסופר-טנקר? אז הנה עכשיו הממשלה מקדמת חוק הסופר-טנקר, ומקדמת רפורמה בחוק התכנון. ושני החוקים הללו עוסקים בסמכויות תכנון, סמכויות שצריך אותן כדי לקדם תוכניות לדיור בר-השגה, כדי לחייב את היזמים לעשות דיור בר-השגה, ו... שוב אנחנו רואים שלמרות שהם אמרו שצריך חקיקה והם תקעו את כל התוכניות, יש עכשיו הזדמנות ובכל זאת הממשלה לא מוכנה לחוקק את החוקים שיתנו את האפשרות לרשויות התכנון לקדם את הנושא הזה. ולכן אני חושב שמה שקרה עם חוק הסופר טנקר, חוק הוודלים וההתנגדות הזאת זה דבר מדהים. אני חייב לומר לכם ברמה האישית, אני הייתי בדיונים האלה לפני שהתחילה המחאה הזאת, ופשוט זה היה מייאש, יושבים חברי כנסת מנומנמים ומסתכלים עליך ואתה אומר להם, אתם הולכים להעביר פה 50,000 יחידות דיור בשנה בהליך מהיר בתוכני, בוועדות דיור מיוחדות, אתם מציגים את זה כפתרון למצוקת הנדלן ואתם לא מוכנים אפילו להכניס את ההוראות הנדרשות כדי לקדם דיור בר השגה, וכולם אמרו לי כן, כן, וממשיכים הלאה, ולא מצביעים על זה, ובסוף דוחים על זה, ואז התחילה המחאה המדהימה הזאת, ובאתי לפה, זה היה ביום חמישי, באתי לפה ביום ראשון בצהריים, עם כל אותם ח"כים מנומנמים, באו לפה למעלה להזיע, והיו צריכים לתת תשובות ופתרונות, וזה היה ככה הנקמה הקטנה שלי. אז זה חלק מהחסמים, ולכן מאוד מאוד חשוב המאבק הזה גם לדבר על חקיקה. חקיקה זה דבר שהוא מאוד חשוב, אבל דבר נוסף שחשוב זה גם רצון פוליטי, וזה גם חשוב, כי אין היום רצון פוליטי. יש למשל דברים שלא מצריכים חקיקה. אתן לכם דוגמה. חוק מנהל מקרקעי ישראל תוקן בשנת 2009 במסגרת הרפורמה, רפורמת הקרקעות. מכירים אותה? אותה רפורמת הפרטה. שאמרו בוא נפריט את הקרקעות, קרקעות המדינה, ואז בתור איזה פשרה אמרו אוקיי בוא נעשה בסוף סעיף שאם אנחנו כבר מפריטים את הקרקעות לפחות נקבע שמה שעל המינהל להקצות קרקעות גם לדיור בר השגה ולדיור ציבורי. זה כתוב עד היום בחוק. החוק הזה עבר לפני כמעט שנתיים. מה לדעתכם עשה המינהל עם הדבר הזה עד היום? אפס. הוציאו עשרות אלפי יחידות דיור במכרזים של המינהל, אפילו לא דירה אחת לדיור ציבורי, אפילו לא דירה אחת של דיור בר השגה, כך שגם בדברים האלה, אפילו שלא צריך חקיקה, פשוט לא סופרים את הצרכים שלנו. אז זה החסמים. אמילי? היי, דה, עם ההחלפות האלו. אז אני דיברתי קודם על כלי אחד מתוך דיור בר, מתוך הארגז שאמרתי שיש לפחות 40 כלים. אני רוצה לתת לכם אפשרות לקטלג את כל הכלים ולהשוות בין הכלים שהממשלה מציעה לבין כל שאר, כל השאר. נהוג, תחשבו על עיגול גדול, נחלק אותו לארבע ונשים פה את הנושא של הגדלת היצע הדיור. היצע? צעדיור. זה על העיגול הזה, על הרבע הזה, מתמקדת הממשלה כמעט באופן בלעדי, איך אנחנו נגדיל את ההיצע, וזה המנטרה, וזה חוזר וחוזר וחוזר. אכן, יש צורך להגדיל את ההיצע של הדיור באופן כללי, כי אנחנו באמת באמת נמצאים במחסור בין משפחות חדשות שנוצרות כל שנה ויוצאות לדרכן לחפש בית, לבין בתים חדשים, דירות חדשות שנוצרות כל שנה. הפער בין השניים נעמד על סדר גודל של 20,000 דירות לשנה. יש מי שאומר שאנחנו כבר במחסור של איזה 100,000. מה עושים כל האנשים האלו? You guys know. גרים אצל ההורים, מצטופפים, גרים בשותפים. זה מה שעושים כשפשוט אין. אז הממשלה אומרת וחוזרת ואומרת, כללי השוק, נציע עוד. עוד היצע יוריד את הביקוש, יוריד את המחירים, יספק את הביקוש ויוריד את המחירים. זה חשוב, זה לא מספיק. זה לא מספיק כי יש פה, מלא שאלות של איפה, איזה, מאיזה סוג, באיזה גודל, עבור מי. ואין מספיק חשיבה מתוך זה, כשיש חשיבה מתוך זה חלק גדול מהיחידות החדשות שהן מייצרות הן מסוג מאוד מאוד מסוים, וניגע בזה בהמשך של גודל. לא, אני...
אגע בזה כרגע. גודל ממוצע של דירה, אני על ההצע, זה אחת הבעיות שלנו, גודל ממוצע של דירה בישראל גדל מקטן קטן קטן של שנות ה-50, עם עלייה, מדינה במצור, מחסור, 30-40 מטר, לזה שמחקר אחרון מצא שהגודל הממוצע של דירה כולל, אז זה נקרא עד הפלדלת, עד כולל המדרגות והממד, 182 מטר מרובע בתור גודל דירה ממוצעת. אנחנו לא רואים את זה בעיר, זה איננו בעיריית תל אביב, אבל אנחנו כן רואים את זה במושבים ובהרחבות בקיבוצים ובאזורים החדשים, אנחנו רואים דירות ענקיות. וגם אם המחיר למטר הוא מחיר סביר, הסך הכל מטראז' הזה עושה את הדירות האלו בלתי אפשריות. אז אני מגיעה לריבוע שני מתוך הארבעה מעגלים, וזה נקרא הסרת חסמים. אחד החסמים, חסמים למחירי הדיור, להורדת מחירי הדיור, אחד החסמים זה מה שנקרא גודל מינימום. יש ערים בארץ שהן אומרות, לא רוצה עניים, לא רוצה עניים שיגור אצלי, יש לי מספיק, להוציא אותם החוצה, אצלי כל דירה שתיבנה 120 מטר ומעלה. הדוגמה לכך היא נתניה. בעיריית נתניה ראש העיר החליטה, היא לא רוצה יותר עניים, והיא מוציאה אותם על ידי זה שבכל בנייה חדשה מינימום 120 מטר. לאחרונה התחילו להבין לא מעט ערים, שוב במרכז, אנחנו רוצים לדאוג להקדיש לפחות שליש מההרצאה שלנו לפתרונות שמתאימים גם לפריפריה, אבל כיוון שאנחנו מדגישים אותם שאנחנו נמצאים עם אנשים שגרים בפריפריה, כיוון שאנחנו שם אנחנו מדגישים בעיקר את המרכז. יש ערים שהתחילו להבין בסדר, נתון שדיברתי עליו פה לפני כמה ימים, בתל אביב מספר משקי הבית שהם של אדם אחד או שני אנשים, תנחשו כמה בעצמכם בשקט כי לא נפתח את זה, לא 30%, לא 40% כמו בכל המדינה, לא 50%, לא 60%, 70%. 70% מכל משקי הבית בעיריית תל אביב הם של אדם אחד או שניים, 38% של אדם אחד, 32% של שני אנשים. אבל לעומת זאת, מה? מאיפה? אתה יכול להוציא את זה ביופי של נתון. אתה יכול להוציא את הנתונים בשנתונים הסטטיסטיים של הרשויות המקומיות, ועשינו עבודה, אבל השאלה היא מאוד מאוד חשובה. אני רוצה לשמוע את זה ולהגיע חזרה לזה. כי הנתונים הם שונים מעיר לעיר. ואחת, אני פותחת סוגריים פה, תסלחו לי. אחת הבעיות שלנו עם מדיניות הדיור זה שאנחנו קובעים, המדינה קובעת מדיניות אחידה לכל מקום ומקום. ולכן מה שאנחנו רואים שבונים בנתניה היא דומה למה שבונים בראשון לציון, וזה דומה למה שאנחנו רואים בקרית מוצקין. ואנחנו חייבים להתחיל להסתכל על המאפיינים השונים מעיר לעיר, לתת לרשויות המקומיות יותר סמכויות לתכנן אותם. אני נכנסתי כנראה לתחום יותר סוטרי. 70% משקי בית קטנים בתל אביב, שאדם אחד או שניים, לעומת זאת, מתוך 1,000 עד 1,500 יחידות דיור חדשות בעיר, כמה מהן הם של שלושה חדרים או פחות? אוקיי, 70% משקי בית קטנים, 1,000 עד 1,500 דירות חדשות בשנה בעיריית תל אביב, 50 דירות לשנה הם של שלושה חדרים או פחות. אז אין סיכוי להיכנס לבנייה חדשה. אבל אולי אתם לא צריכים להיות בבנייה חדשה, אולי אפשר להיכנס ביד שנייה, זה מה שאומרים, ו-trickle down effect, ואלו יעברו ואלו ייכנסו. זה בונה, זה לא נכון, כי זה בונה פה מלאי מאוד מאוד בעייתי. אז דיברתי על ריבוע אחד של הגדלת המלאי, יש בזה, אבל לא מספיק. ריבוע אחר של הסרת חסמים להורדת מחירי הדיור, אני אשתים את המשפט, כמו למשל, סטנדרטי בנייה. ברגע שאני קובעת שצריך לובי מפואר, שצריך שוער, שצריך חנייה, תקני חנייה של שתי מכוניות לדירה, אז אני מאוד מאוד מייקרת את ערך הדירה. ויש היום כבר מי שאומר שבעיר כמו תל אביב ובמרכז, אולי לא צריך לקבוע בכלל תקני חנייה. אולי צריך אפילו לקבוע תקן חנייה מקסימום,
ולא לאפשר ליזמים להוסיף כל הזמן מכוניות, ומי שרוצה לגור בעיר שיסתגל לעבוד בלי רכב, חלק מתנאי החיים בעיר. יש חפיפנים בעבר שלי, בא מארגוני איכות הסביבה, יש הרבה מאוד חפיפה כאן בין התחומים הסביבתיים לבין התחומים החברתיים. אוקיי, עוד שני ריבועים. אחד מהם זה שמירה על דיור זול קיים. לא מספיק חושבים על זה, אבל במדינות רבות הגיעו למצב שבעוד הם עובדים קשה מאוד להשלים את הריבוע הרביעי, שלא דיברתי עליו, שהוא יצירת דיור בר השגה החדש, באמצעות חוקים כמו שגיל דיבר עליהם, בעוד עובדים נורא קשה ליצור 20% מכל בנייה חדשה שילך לדיור בר השגה, ואם יש 1,000 יחידות חדשות בשנה, אז 20% מביא אותנו רק ל-200 יחידות, בזמן הזה עסוקים גם בו זמנית להרוס יחידות דיור זולות קיימות. במה למשל, מכירים את הנושא של פינוי-בינוי? שמעתם על זה? אז תוכנית פינוי-בינוי, יש בזה משהו מאוד יפה, שבא ואומר, יש לנו דירות מאוד ישנות, במצב לא טוב, בעלי הבית לא יכולים לשפץ אותם בעצמם, בואו נעזור. אופס, אוקיי. מה? פה זה בסדר. נהרוס את הדירות הישנות ונבנה במקומם בנייה חדשה, יפה, גדולה יותר, כל בעל בית. הרעיון של פינוי-בינוי זה שבעל הבית מסכים לקבל במקום דירה ישנה, מסכים שיהרסו לו את הדירה הישנה והוא יקבל במקום הדירה פי 1.5 יותר גדול, בבניין יפה וחדש עם חנייה, וזה יראה כמו קרית מוצקין ונתניה מזרח. אבל שמסתכלים על מי גר, וזה מעולה לבעל הבית, למי זה לא טוב? לסוחר דירות. אם אני סוחר, לפעמים זה גם לא טוב לבעל הבית, צודק. מישהו מבין את המיקרופון? הנה, אני אעמוד עם היד פה ואולי זה יעזור. אם אני סוחר, לא מעט פעמים קורה שבעלי דירות האלו בבניינים הישנים מזכירים אותם. וברגע שהבניין הזה הופך להיות, שהם הורסים את זה, והבניין הופך להיות בניין פאר, עם דירות בגודל של 182 מטר, אז שוב הרסנו את המלאי של דיור זול להשכרה. בכמה בניינים שבדקנו ולא עשינו כאן מחקר מקיף, מצאנו שכ-50% מהדירות בבניינים שמיועדים לפינוי-בינוי הן מושכרות. אפילו שמעתי שרשויות המקומיות התחילו לעבוד הפוך. הם אומרות, בואו נמצא את האזורים שבהם יש דיור ישן, מושכר, וזה אז, אם בעל הבית כבר לא גר בבית, אז קל לו מאוד להסכים לזה שיהרסו את הבית, ואחר כך הוא יקבל את הדירה בחזרה, ובזה אנחנו פשוט הורסים את המלאי הקיים של דיור בר השגה. אחד הפתרונות המרכזיים, אני מנסה לא לעשות את זה מורכב מדי, אחד הפתרונות המרכזיים לזה, זה שבכל עיר יהיה מה שנקרא תוך מסמך מדיניות דיור, הערכת צרכים לדיור. די מדהים אותי, הדהים אותי שאני חזרתי מהדוקטורט, התחלתי ללמוד איך עושים פה בתחום הדיור, ולמדתי שאין מסמכי מדיניות בתחום הדיור. יש לנו מסמכי מדיניות בתחום תחבורה, ובתחום סביבה, ובתחום השטחים הפתוחים, ובתחום של חשמל, ובתחום של שימור, ובתחום... אין אף עיר בארץ. אני פשוט לא האמנתי, אין אף עיר בארץ ואין מסמך ארצי שאומר מהי מדיניות הדיור שלנו, איפה יש לנו ריכוזים של אנשים של אנשים עניים בדירות במצב מתפורר שנצטרך לטפל בזה. איפה יש לנו מצב של אזורים של מלא דירות בהשכרה? אין מעקב אחר הדבר הזה. אולי כי אני מתכננת את זה, זה פשוט זעזע אותי. וזה אחד ההמלצות המרכזיות שאנחנו חייבים לעקוב אחרי זה כדי שנדע מה צריך לעשות. אני כמעט מסיימת את הפרק שלי פה, אבל זה חשוב גם, אני חוזרת לאיפה שהתחלתי עם כלים ליצירת דיור בר השגה חדש. אם אני רוצה להגיד אחוז מכל בנייה חדשה ילך לדיור בר השגה, איך אני יודע איזה אחוז? איך אני יודע איזה אחוז אם אני לא יודע מה צריכים ומי גר שם ומה אפשר לעשות בעתיד? אז אחד על כמה שזה נשמע אולי לא סקסי לדבר על תוכנית למדיניות דיור, זה אחד הדברים המרכזיים שאנחנו צריכים בתחום. Is that okay? טוב, אני חושב שקצת נחזור על מה שנאמר ונפתח את הבמה לשאלות.
אוקיי? אז קצת דיברנו על דברים שעשו בעבר והיום עושים אותם הרבה פחות, כמו דיור ציבורי, כמו סיוע בשכר דירה. דיברנו על הכלים החדשים שאפשר ליישם, ואז ככה עשינו מסגרת גם בנייה חדשה, גם שמירה על דיור קיים, גם הסרת חסמים שמייקרים את הדיור, וגם הגדלת ההיצע באופן כללי. ודיברנו על חסמים שיש היום כדי לקדם את הדברים האלה, על מחסור בחקיקה, על חוסר רצון פוליטי וכדומה. עכשיו אנחנו נפתח את זה לשאלות, מי שרוצה, נשתדל לענות. שאלה יפה. שאלה הייתה, אם תוספת יחידות דיור בדיור בר השגה חדש בריבוע, שאם היינו עם מסך אז הייתי מצביעה עליו כאן, יכול להוריד את מחירי הדיור באופן כללי, והתשובה המאוד מאכזבת היא לא. לא, ממש לא. היא יכולה ליצור כל שנה, נגיד בעיר כמו תל אביב, עוד 200 יחידות, בעוד 10 שנים אז הגענו ל-2,000 יחידות, זה לא כלום. אם בכל שנה 200 יחידות יש לנו 200 משפחות עם 400 ילדים שזוכים לגדל את הילדים שלהם בבית ספר טוב, ואחרת הם לא היו מצליחים לעשות את זה, או 400 אמהות ואבות שמצליחים להגיע הביתה ולראות את הילדים במקום להיות בנסיעות לעבודה וחזרה, אז זה טוב וזה חשוב. אבל להוריד את מחירי הדירות, לא. זה לא יעשה את זה באופן כללי. עוד שאלות? עשינו לפני שנה, אני חושבת, שנה וחצי, סיור לארצות הברית ללמוד אצלהם את הנושא של דיור בר השגה לאמריקאים, ויש הרבה יותר מה ללמוד אצל צרפת דווקא. ואם תרשו לי, אני אדבר קצת על השיטה בצרפת, כי היא מאוד מעניינת מבחינה רעיונית. אבל אני אתייחס לשאלה הזאת. מה שהופתענו הישראלים, נסענו לשם דווקא מישהו ממשרד האוצר, ומעיריית ירושלים עובדים, ומעיריית תל אביב, ומבנק הפועלים, ושני יזמים, ואנשי אקדמיה, וארגונים החברה האזרחית. והופתענו, כמעט נפלנו מהרגליים, לגלות שבכל פרויקט שהראו לנו, היה שם שיתוף פעולה בין הרשות המקומית והפדרלית, והיזמים, וארגוני חברה האזרחית, ומי שכחתי בזה, פה ושם אקדמיה. הנושא הזה הוא הרבה יותר מורכב מדיור ציבורי. בעבר, מה קורה בדיור ציבורי? וזה מה שהמדינה שלנו יודעת עדיין, זה הדפוס שלה. המדינה בונה, היא קובעת איפה, היא קובעת מי, היא מממנת, היא מזכירה, היא מנהלת, היא מתחזקת, היא מחליטה אם למכור או לא. פה מדובר במשהו הרבה יותר מורכב, but that's what this century is, right? זה יותר מורכב, יש פה שותפויות בין מגזרים שונים. אז בפרויקטים של דיור בר השגה יש כללים שעל המדינה לקבוע. כמו למשל, גודל מקסימום של הדירות האלו. כמו למשל, זה שניתן או לא ניתן להכניס קריטריונים לזכאות כגון שירות צבאי, כן או לא. כמו שלא ניתן או כן ניתן להפלות על בסיס גיל. אלו שאלות עקרוניות שעל המדינה לקבוע ולא לתת לרשויות המקומיות לקבוע. אבל יש שאלות נוספות שכן אפשר לגביהם לאפשר לרשויות המקומיות לקבוע. גם לא מעט פעמים מה שקורה בדיור בר השגה זה שהיזם הוא זה שמנהל את הדיור, בר השגה. ראינו דוגמאות שיזם מנהל אפילו דיור ציבורי, וזה נורא מעניין. דוגמאות אחרות, הניהול הוא של חברות ללא מטרות רווח. אז זה לגבי, צריך להגביל, צריך לפקח, אבל צריך לשאוף לשיתופי פעולה. הייתי בישיבה במשרד המשפטים שהם דיברו על מדוע צריך להגביל את הרשויות המקומיות מלהיכנס לתחום של דיור בר השגה. And I was like, paper or לכל הישיבה, כי הטענה המרכזית שלהם זה הרשויות המקומיות לא יודעות איך לפעול, הם לא יכולים, הם לא מבינים, הם חייבים את הפיקוח של השלטון המרכזי. אבל השלטון המרכזי לא מכיר את התנאים המקומיים. אם אנחנו לא ניתן תמיכה ברשויות המקומיות, ניתן להם את התקציבים כדי שהם יוכלו להעסיק את האנשים הנכונים, כדי שהם ידעו לעשות את ההחלטות באופן נכון. ראיתי פה פתק יום אחד, אני אסיים, ראיתי פה פתק יום אחד על פוליטיקה לא חייבת להיות מלוכלכת וגם לא המתחם. אני חושבת שהשלטון המרכזי אצלנו מתנהל מתוך תפיסה שפוליטיקה היא מלוכלכת, ואם יש אפשרות לגנוב ולעשות שחיתות, אז זה מה שנעשה, ולכן התפקיד של השלטון המקומי, כך נראה לי שהם מתפקד.
תפקידים, זה כדי להגביל את כמה שאפשר את אפשרויות של השחיתות. וברגע שיש תפיסה כזאת, במקום תפיסה של בוא נבנה את המערכת שאפשר לסמוך עליה, שאפשר לעבוד יחד איתה, אז אין לנו אפשרות לעשות דברים יותר מעניינים, אין לנו אפשרות לעשות כמעט כלום, חוץ מלסמוך על מנגנון השוק, והוא לא יביא אותנו לתמהיל החברתי. הבטחתי שאני אחזור לנושא של צרפת, ואני אקח עוד שאלה, כי זה ממש חשוב לי להביא לכם. אם במדינות שונות, באירלנד יש חקיקה ראשית של 25% מכל בנייה חדשה הולך לדיור בר השגה, ובספרד הם מדברים על 30-60%, אבל אומרים שחלק מזה הולך בשחיתות ונעלם בדרך. ובאנגליה באופן כללי עד 20%, ובסול ובהונג קונג ובסינגפור יש חוקים כאלו. בצרפת יש שיטה אחרת. בעקבות התפיסה של ליברטי, פרטרניטי, גליטי, חקקו חוק שנקרא לואר סולידריטי אוניברסל לפני 10 שנים, והחוק הזה אומר דבר הפוך, אומר, בכל רשות מקומית שואפים שיגורו, שיהיו לפחות 20% בעלי הכנסה נמוכה. מבינים את ההבדל? לא אחוז מכל בנייה חדשה, אלא אחוז מן הכלל. ואז מאשרים או לא מאשרים בנייה חדשה בהתאם למי שגר שם. זו שאיפה חברתית ברורה שאומרת, אנחנו שואפים לכך שבחברה שלנו יגורו ביחד גם אנשים עניים ואנשים מעלי מעמד הביניים. ויש מאחורי זה גם מעבר לערכים החברתיים החשובים של נכיר זה את זה ונלמד לסמוך זה על זה. יש גם חשיבה כלכלית. והחשיבה הכלכלית אומרת, יותר קשה למדינה לתחזק בית ספר באזור עני. כדי שילדים באזור עני ילמדו טוב בבית ספר, הם צריכים הרבה יותר משאבים, הרבה יותר סיוע. אבל אם אותם הילדים יהיו בבית ספר באזור סביר, הם יכולים להשתלב תוך העניין ולצאת עם ציונים ועם הישגים בדיוק כמו שאר הילדים, בדיוק כמו ילדים שיש להם יותר יתרונות בבית. ולכן, ואני אומרת את זה על חינוך, אבל אפשר להגיד את זה גם, להדגים את זה גם על בריאות וגם על תחומים אחרים, ולכן לאט לאט מתחילים להבין שגם מטעמים חברתיים וגם מטעמים כלכליים, יש סיבות טובות לפעול לקראת תמהיל חברתי. עכשיו אני חוזרת לשאלה של מנגנון השוק, דיברנו על זה שהמדינה, אני רואה את השאלות ונגיע לזה, על זה ההצעות של המדינה היום הם להגדיל את ההיצע בשוק, אין בזה שום מרכיב של תמהיל חברתי. היותר היצע הזה רק ילך למי שמרבה במחיר. אז היו עוד שאלות, כן. מעונות סטודנטים זו שאלה מעניינת, והיא לא אחידה. אני לא בטוחה אני בטוחה שיש הרבה ידע שאין לי על התחום של מעונות סטודנטים, אני אענה לך ממה שאני יודעת, ויכול להיות שמישהו אחר ילמד אותי לחשוב על זה טוב יותר. החשיבה היא שבעיר כמו תל אביב לא צריך להיות מעונות סטודנטים. צריך להיות מספיק דירות להשכרה שרוב הסטודנטים יכולים להסתדר בהם. מי שלא יכול להסתדר זה סטודנטים עם צרכים מיוחדים, בין אם זה כי הם לא יודעת מה, אם לא היה פה אפשרות של חרדים להשתלב, אם לערבים יש קושי של הפליה בניסיון לזכור דירות, אז אולי להם צריך כן מעונות סטודנטים, אבל הרעיון בעיר זה שאנשים יוכלו להיות, יכולים להיות בתוך העיר. אבל באזור כמו תל חי, אני לא בטוחה שאין צורך במעונות סטודנטים, אם האזור מסביב לא מציע מספיק דברים כאלו. אחד הכיוונים הוא לעזור לסטודנטים להיכנס לאזורים בעיר שכיום לא חושבים עליהם, כמו למשל נווה שאנן, שפירה, קריית שלום, התקווה, ולבנות שם דברים שמתאימים לסטודנטים על מנת להביא אותם, לעזור להם להגיע ואולי הם יתאהבו באזור וישפרו את האזור. רק רציתי בהקשר הזה לספר לכם על, אם מדברים על חשיבה חדשה, אז יש עכשיו פרויקט יפהפה ביפו ג' דווקא, ששם השתמשו באמת באחד המנגנונים שיש היום שנקרא תמ"א 38, זו תוכנית לחיזוק בניינים, ועשו את זה ביחד עם הקליניקה לתכנון באוניברסיטת תל אביב. היה שם מקרה של בניינים עם צווי הריסה, בניינים מאוד ישנים, אוכלוסייה שרובה דיירי דיור ציבורי שקנו את הדירות שלהם, אוכלוסייה מבוגרת, אוכלוסייה ענייה יחסית, והחליטו שבמקום להרוס את הבניינים האלה נעשה פתרון יצירתי.
לקחו יזם עם ראש חברתי, החליטו לתת עוד אפשרות לבנות, לחזק את הבניין ולבנות מעליו עוד שתי קומות ועוד אפילו עוד כמה דירות למחירה בשוק החופשי, ובתמורה עשו הסכם עם המכללה האקדמית ביפו שתיתן לסטודנטים את האפשרות לגור בדירות שנוספו בתמורה לכך שהתחייבו לעשות פעילות קהילתית בשכונה. ככה גם מצאנו פתרון, גם יצרנו תמיל, גם יצרנו את הבניינים האלה מלהרס, וזה סוג של פתרון יצירתי שאפשר לחשוב עליו. אתה פה כבר אתגר על תפיסה, על פרה קדושה במדינה, ואני חושבת שזה יפה. יש לנו תפיסה שנעוצה בך, השאלה, סליחה, השאלה שלה הייתה, מה עם אפשרת קרקע חקלאית במרכז הארץ? למה אנחנו דואגים עד כדי כך לשמור, לא לאפשר את הקרקעות החקלאיות, והאם לא היה נכון לבנות עליהם? מה? אוקיי. ובאמת פרה קדושה. האדמות של חקלאים, של מושבים, של קיבוצים, תפיסה שחייבים לשמור כל דבר ירוק כי אחרת ייגמר. אני שואלת את זה, אני אקח את זה לכיוון קצת אחר. מכירים את פארק איילון? את חיריה? את כל מה שנעשה סביב חיריה? בעת של תכנון של חיריה עלתה שאלה, האם צריך לשלב, זה פארק ענק, ופי נדמה לי 2.5 מהגודל של פארק הירקון, אולי אני לא מדייקת, עלתה שאלה, האם צריך לשלב בזה מגורים? עכשיו היו מי שהיה מי שאמר, מה פתאום? צריך לשמור על כל הפארק, אם יש לנו אפשרות לשמור לעתיד, על כל השטח הזה ירוק, אז בואו נשמור על כל השטח ירוק לעתיד. אבל היה גם מי שאמר, לא מבחינה... מבחינה חברתית, דווקא עדיף, אני חושבת שזה מפה, גם עדיף לפארק לשלב בתוך הפארק הזה בנייה חדשה. גם יכול לעזור לשקם את האזורים ליד פארק. מכירים את פארק דרום, את שכונת הארגזים? מי שלא מכיר מומלץ מאוד ללכת לשכונת הארגזים. זה אחד השכונות, לא תאמינו שזה נמצא פה בתל אביב, עם בתים שרובם נבנו בצורה לא חוקית, צמודי קרקע, צריפים. צריפים ולפעמים גם בתים בשטחים נרחבים. אפשר היה לחשוב על שיקום האזור הזה, להוסיף בצפיפויות נורמליות לעיר ולקשור אותם לפארק. אבל אז באותו עת הייתה תפיסה שצריך לשמור לטווח הארוך את כל השטח הירוק אל מול התפיסה של... אבל עכשיו אנחנו צריכים דירות. יכול להיות שהגיע הזמן לבחון את ההסכם הזה מחדש, יחד עם הארגונים הסביבתיים. וכמי שבא משם, זה לא קל להגיד את זה, ולא קל להגיד את זה ציבורית, אבל אני חושבת שהגיע הזמן. כן. אוקיי. אוקיי. שאלה לגבי המנגנון של דיור בר השגה חדש, בשיטה שמתאימה לאזורי ביקוש כמו תל אביב, כי השיטה הזאת היא לגמרי לא מתאימה לאזורים כמו טיבריה, שאין בכלל ביקוש לדיור, ואם נכניס עוד 20% דיור בר השגה כתנאי לבנייה, אז עוד פחות תהיה שם בנייה. אז איך זה עובד? Right? אוקיי. הרעיון הולך כזה. היזם בונה, הרעיון בתל אביב הוא שהיזם גם יתפעל, יתחזק את הדירות משך 10 שנים, אולי 15 שנה, להשכרה. להשכרה כי ככה אפשר יהיה להגביל את זמן המגורים של כל זכאי ל5 שנים. זאת אומרת, משפחה צעירה שהיא עובדת עם תנאים שונים מהאחים שלה, מהדומים שלה במדינות אחרות, היא גם מבוגרת יותר, כי היא עשתה צבא, היא גם עם יותר ילדים, כי אצלנו עושים ילדים יותר מוקדם ועושים יותר ילדים, והיא גם בתחילת הדרך בלימודים, בשנים קשות. בואו תעברו את השנים הקשות האלה, את 5 שנים, תקבלו מתנה. דיור בהשכרה, במחיר שנקבע, כרבע מהכנסה של
הכנסה ממוצעת במשק. המחיר נקבע מראש, אם אתה מרוויח פחות מההכנסה ממוצעת במשק, אז ההוצאה תהיה לא מעטה, אבל בכל זאת פחות ממה שיש במחיר השוק, ויש לך שקט. יש לך את הוודאות שתוכל להישאר בדירה הזאת משך 5 שנים, כשכל שנה המחיר יעלה בצמוד לאיזשהו מדד סביר, אבל לא כמו שקורה היום. אחרי 5 שנים, כי הרעיון הוא לתת סיוע בתחילת הדרך, ולאפשר לכמה שיותר אנשים להשתמש במוצר הזה. השאלה היא שאלה אמיתית, ומה יעשה אחר כך? אותו משפחה צעירה שבתחילת הדרך הם שניהם או אחת מהן היה בלימודים, כבר ייצאו יותר לשוק העבודה, יותר ירוויחו יותר ויוכלו לפנות את הדירה למישהו אחר. עכשיו, יש ניסיון מעניין כזה שעשו בארץ ברעננה, זה נקרא לב הפארק ברעננה, מצאו שכ-80% מהדיירים בסוף התקופה של ההשכרה דווקא קנו את הדירות שלהם. הציעו להם את הדירות ברכישה והם קנו אותם. יכול להיות, יכול להיות שצריך. עובדים היום, כאילו הייתי שלשום בדיון כזה, עובדים היום על המנגנון, איך זה בדיוק צריך לעבוד, יגדירו קריטריונים, הקריטריונים אני חושבת עברו את הנהלת העירייה בתל אביב ספציפית, ואז כל מי שמוצא את עצמו זכאי לפי הקריטריונים יכניס את שמו להגרלה, בלי ניקוד, בלי לבדוק, יוציאו את 100 שמות מתוך 10,000 שיגשו, וזה סיפור לא נעים, יוציאו את 100, יבדקו, מי שנמצא לא קשיר על אף שהוא הכניס את עצמו להגרלה יקבל כנס, כדי שלא יעשו את זה לסתם, ויקבל את הדירה ל5 שנים אלו, כשכל שנה יצטרך להוכיח שהוא עדיין עומד בתנאי הזכאות לדירה. המנגנון הוא קשה, אבל המוצר הוא מוגבל ורוצים לבדוק שזה מגיע ליעד. זו הצעה, אני חושבת שזה נושא שהיה צריך לפתוח אותו לדיון ולהבין יותר את התגובות. לגבי העדיפות לשכור דירה או לרכוש דירה, right? המנגנון הזה ספציפי נועד לסחירות, וחושבים דווקא שהשכר דירה יותר קרוב ל3,000 שקל אפילו, של דירת 3 חדרים, אבל היום בתל אביב זה גם זה די מציע. לא מעט עודדו אותנו בארץ לרכוש דירות. יש מין ציפייה כזאת שמי שמתחתן חייב שיהיה לו דירה ברכישה. זה ציפייה תרבותית שבנו לנו את זה ב-30-40 שנים האחרונות, אולי קשור לעניין של היהודי הנודד ובוא נשתקע ונדע שאיפה שאנחנו נמצאים אז נשאר שם. זה לא חייב להיות ככה. מחקרים שבודקים את הכדאיות הכלכלית של רכישת דירה לאורך שנים אל מול לקחת את ההון העצמי, לשים אותו בבנק ב-100% שיצבור ריבית, גם עם כל עליות במחירי הדירות בערכי הקרקע, מצאו שאם מישהו מסוגל לקחת את כל הסכום הזה של הפיקדון, של ההון העצמי, לשים אותו בבנק ולא לגעת בו, עדיף בארץ עדיין, ברוב המקומות, לשכור דירה מאשר לרכוש. אבל זה אומר שאני אוכל לשכור דירה בראש שקט ולדעת שלא יוציאו אותי כל שנה ולא כל שנה יעלו לי את שכר הדירה. חסר לנו בארץ מנגנון שאנחנו רואים בהרבה מדינות אחרות של בנייה מוסדית להשכרה, שאני יודע שאני אוכל להישאר במקום. כמעט כל מי שמזכיר דירות בארץ זה אנשים פרטיים. זה אנשים שקנו עוד דירה לילדים שלהם ומזכירים אותו עד שהילד ירצה להיכנס. במקומות אחרים בעולם יש השכרה מוסדית של חברות שהוקמו לצורך העניין, יש כמה חוקים שמנסים לעודד את זה אצלנו, אבל כמו רוב החוקים שלנו בארץ בנושא הדיור, אני רואה אותך, אני תכף מסיימת, המדינה מנסה לעשות את זה בכמה שפחות תמיכה כלכלית, בכמה שפחות כסף. אם רוצים שיבנו בנייה מוסדית להשכרה ואנחנו צריכים את זה, אז צריך לתת לזה כסף. יש עוד בעיה ברכישת דירה. וזה חשוב לי להגיד לכם, כי אולי פה חלק מכם עומדים לקראת רכישת דירה או עדיין חושבים על זה. מכירים את המצב בארצות הברית לאחרונה שרכשו דירות וירדו המחירים ואנשים לא הצליחו להחזיר את המשכנתאות ונשארו עם הדירות, ומה הם עשו? הם חזרו לבנקים והם מסרו את המפתחות ובצער רב ויצאו, ויש להם קרדיט רייטינג רע מאוד, אבל הם יצאו. בארץ אין לנו מצב כזה.
אם אני לא מצליחה לשלם את המשכנתה, זה לא שאני מחזירה את המפתחות שלי לבנק. אני חוזרת לבנק והבנק אומר, את, אמילי, את עדיין חייבת את כל החוב. את קנית את הבית ב-$100,000 בדימונה? יופי, אנחנו נמכור אותו במה שנקבל, אולי 60,000. את עם כל המשכנתה ששילמת, הלך. ואת עכשיו עדיין חייבת לנו את העוד 40,000 כדי לחסות, או לא נכון שמה ששילמתי הלך, מה ששילמתי מתווסף ל-60,000 שאני אקבל, ואם אני עוד לא הגעתי ל-100,000, אני עדיין חייבת את הסכום הזה, פלוס כל הסכומים של ההוצאה לפועל והתשלומי מעבר. זה די מפחיד. זה די מפחיד. כל שנה יש כ-2,000 אנשים בארץ שלא מצליחים להחזיר את המשכנתא, מפונים. מאיפה הם אחר כך ימצאו את הכסף גם להחזיר את החוב הזה וגם לשכור דירה? קשה, קשה מאוד. עוד בעיה של רכישת דירה זה שלפעמים, ואנחנו לא רואים את זה כל כך בתל אביב, מחירי הדיור יורדים. אז אם בבאר שבע רכשתי דירה שוב ב-$100,000 לפני, בתחילת שנות ה-90, או באמצע שנות ה-80, ועם תחילת שנות ה-90 הייתה שם בנייה מסיבית, ובנו בנייה חדשה ב-100,000, ואני רכשתי את שלי מלפני 10 שנים ב-100,000, פתאום הדירה שלי שווה פחות, ויכולה להיות שווה פחות מאוד. אז אם הדירה שלי שווה היום 70,000, אבל שילמתי למשכנתה, הוצאתי משכנתה על 100,000, אני עדיין חייבת את ה-100,000, ואם אני מוכרת אותה ב-70,000, אז אני עדיין חייבת את ה-30, ואני פתאום תקועה. לכן ההמלצה לאנשים צעירים שעוד לומדים או שעוד בונים את הקריירה היא כן, על כמה שזה נשמע מוזר, לא לקחת את ההון העצמי העצום הזה של 30 או 40% מערך הדירה, להכניס את זה לרכישה, אלא כן נשאיר את הגמישות ואת האפשרויות לעבור ממקום למקום. ולכן אנחנו פחות דואגים בתל אביב להציע דיור בר השגה ברכישה, חושבים שזה לא מתאים. טוב, קודם כל את צודקת. היא שאלה לגבי היעדר חוקים שיאפשרו לחיות בסחירות בצורה בטוחה, בלי לחשוש, ואת צודקת, כי באמת יש מצב שבארץ, בניגוד לרוב המדינות של ה-OECD, המדינות שישראל רוצה להיות כמוהן, אין בו בכלל חקיקה שמסדירה, עושה רגולציה בסיסית אפילו, על שוק הסחירות. יש חוק אחד שנקרא חוק הסחירות והשאילה, זה חוק שהוחל על סחירה של בית, בדיוק כמו שהוחל על סחירה של מפעל, וזה שני דברים שונים לגמרי, והוא כולו ניתן להתנות על כל הסעיפים של החוק הזה, שהם גם ככה מצומצמים בחוזה הסחירות. ולכן בסופו של דבר, הדבר היחיד שקובע את היחסים שלנו עם בעל הבית זה החוזה. ובשוק של מזכירים, כמו שיש בתל אביב, והרבה מקומות בארץ, כמובן שאנחנו במצב מאוד סחיט, אנחנו במיוחד סחיטים כשאנחנו רוצים לעבור, להאריך את החוזה. כי אז בעל הבית יודע מה עלויות המעבר שלנו, הוא יודע כמה קשה לנו לעבור דירה, והוא מנסה והוא מפיל את זה עלינו ומייקר לנו את שכר הדירה בצורה קיצונית משנה לשנה. אחד הדברים שאפשר לעשות זה קודם כל להסדיר את השוק הזה, את הדברים הבסיסיים שלו, מתי מותר לפנות אותנו, תוך כמה זמן צריך לסדר לנו את הצנרת אם היא מתפוצצת. איזה ערבויות אפשר לקחת מאיתנו? זה דברים בסיסיים שחייבים להיות פה. איסור אפליה. איסור אפליה, שאי אפשר להפלות מישהו שבא לשכור דירה. אתם יודעים כמה הסטודנטים הערבים למשל סובלים מהדבר הזה שהם באים לשכור דירה בתל אביב. ודבר הנוסף שהיום עושים בחלק מהמדינות, זה לא לקבוע באופן מוחלט מה יהיה מחיר הסחירות. זה דבר שהוא היום עושים דרגולציה, קצת יוצאים ממנו, אבל עדיין יש הרבה מדינות שבאמת כדי למנוע את המצב הסחיט הזה שאתה רוצה להאריך את החוזה ומעלים לך את שכר הדירה בצורה קיצונית, מגבילים את היכולת להעלות את שכר הדירה משנה לשנה באיזשהו אחוז סביר, לפי מדד, בצורה גמישה וכולי. דבר נוסף שעשו, למשל באירלנד חוק חדש מ-2004 ובקנדה 2006, לא חוקים ישנים, מקימים נציבות, בעיות של שכירות, זה בעיות שבדרך כלל אנחנו השוכרים לא פונים עליהם לבית משפט, אנחנו רוצים איזשהו גוף מנהלי, טריבונל פשוט שאפשר לבוא בלי עורכי דין ולקבל פתרון מהיר לבעיות שלנו בתחום השכירות, גם זה דבר שאפשר לעשות אותו, יש אפילו הצעת חוק בנושא הזה. אוקיי, זה הרבה שאלות ואנחנו כבר ב-11 והרבה, ואני מגיעה לסוף הכוחות שלי, אז בואו ננסה לראות מה אפשר לענות. גיל, תתחיל. ואולי אני אתחיל לגבי
שתי שאלות ששאלו פה לגבי זכויות, ואני אולי אתן ניתוח מהזווית של שיח זכויות האדם, שהוא גם לא מושלם, יכול להיות שהוא, שאפשר לדבר על שיח אחר, אבל אני בא מהשיח הזה. הזכות לדיור היא לא זכות לדירה, היא זכות לדיור, המשמעות שכמו כל הזכויות החברתיות, המשמעות היא שהמדינה מתחייבת או מחויבת שלכל האזרחים שלה יהיה דיור בר השגה. זה לא אומר שלכל אחד צריך להיות דירה משלו, זה אומר שהמדינה צריכה להפעיל את כל האמצעים שיש לה כדי שלכולנו יהיה דיור בר השגה. זה המשמעות של הזכות. המדינה גם יכולה לבחור את האמצעים שלה, אבל אנחנו חייבים להבטיח שבסופו של דבר המבחן תוצאה, הזכויות שלנו, הזכות שלנו לדיור, תהיה מוגנת. לגבי הזכות לקניין, כן, יש פה הרבה פעמים התנגשות בין זכויות. גם מערכת התכנון זה פגיעה בזכות הקניין שלך. יש לך היום קרקע, אתה רוצה להקים עליה... זה לא אקסנטה. אתה בא ומשנה לי זכויות הקניין אחרי ששילמתי עליהם. אני קונה קרקע, אני... לא, אני משנה מעכשיו והלאה, אני לא מבקש שאתה תחזיר כסף לאנשים. וגם זכויות הקניין, אפשר לאזן אותם מול זכויות אחרות. ושוב, התחלתי להגיד, גם תכנון, זה פגיעה בזכויות התכנון. גם פה זה יכול להיות, אתה באת היום לקבל קרקע, וציפית שיהיה לך איזו תוכנית מסוימת, אז שינו את התוכנית, זה גם קורה. אז חלק מהאיזון שלנו כחברה זה גם לאזן בין זכויות. זכות לדיור היא זכות אחת, זכות לקניין היא לא קדושה. אפשר לאזן בין הזכויות הללו, ולפעמים, כדי להשיג את המטרות החברתיות שלנו, צריכים לעשות את האיזון הזה. כמובן שיש מערך של פיצויים, ויש גם התחשבות במזכירים, בין היתר למשל... שנים ייעוד של קרקע נותנים לבעל הקרקע זכות שימוע, זה תהליכים מאוד ארוכים, לא תהליכים שאתה בא ותשנה כאן, לי אישית אין דירה, אבל אני לא פעם, אני שואל, למה לבוא ולשנות לאנשים את הזכויות הרכושיות שלנו? מה קרה? מה ולמה? מה זה דיור בר השגה? שוב, אותה תשובה. לא, לא היית פה כל ההרצאה, אז אנחנו דיברנו על זה הרבה מאוד, אבל... איך אתה ממדד את זה? זה השם של ההרצאה, לא? שנייה, נורא נורא קשה, לי, אני לא יודע איך המרצים האחרים התמודדו עם זה, אבל כאילו פרסנו משהו משנה סדורה, לא פחות או יותר, מההתחלה עם הגדרות ולא, אני לא, לא כי אתה מבקש לנאום בתשובות ומיד אחר כך. יופי, יופי. אז בשביל זה ביקשו מאיתנו לבוא ולדבר תיאורטי, ואנחנו... שנייה, נכון. אני גם מזכרת דירות, אבל זה לא משנה. אנחנו... אז תהיה בסבלנות, ואנחנו עוד 5 דקות מסיימים, ואז דבר. ככה. אני כן רוצה לחזור אולי בסוף. יש את השאלה של הדירות ריקות, ואיך אפשר להכניס אותן חזרה לשוק, איך אפשר להשמיש אותן, גם דירות שהן עברו לשימוש של משרדים. יש כלים לכך, זה מעניין, דורש כסף להשמיש דירות שהן בשימוש של משרדים. לגבי הדירות שנקנו על ידי תושבים זרים ולא משתמשים בהם, משאירים אותם ריק, שאלה קשה שמתנגשת בדיוק עם זכות הקניין, שהיא די קדושה כאן בארץ, ושאלה מורכבת, מסובכת. מה שכן, אני חושבת לסיים פה בשאלה, הכל פה פוליטיקה, נכון? ברור, הכל פה שאלה של ערכים, ושל איזה כיוון אנחנו רוצים ללכת בערכים, מה להדגיש ומה לא, ואיפה לשים את הכסף. במה הממשלה עושה היום? הממשלה עושה כמה שיותר, לא כמה שיותר, הממשלה פועלת, זה המסר המרכזי הסופי. הממשלה פועלת בתפיסה שמנסה להגדיל את ההיצע של הדיור ללא דאגה לאיכות. אני כבר מכניסה את החוות דעת שלי. הנושא של הוודלים, של הוועדות דיור לאומית, הן אומרות, התכנון הוא בעיה, הוא מחסום, הוא לוקח יותר מדי זמן. אכן התכנון לוקח יותר מדי זמן. אבל הסיבה שתכנון לוקח יותר מדי זמן זה כי יש פחות מדי כסף מושקע בתכנון כדי שהוא יכול היה להתקדם יותר מהר. אם ועדה מחוזית נפגשת פעם בשבוע או פעם בחודש, אז לתקצב אותה כדי שהיא תוכל להיפגש כל יום, ואז התכנון ילך הרבה יותר מהר. אבל הדרך של הממשלה היום היא דרך הפוכה. היא אומרת, זה לוקח יותר מדי זמן, לא צריך. ובלא צריך הזה אנחנו מגיעים לאולי השאלה המרכזית שבעיניי כאן, זה למה יש כזה ביקוש לגור בתל אביב? What's the thing? יש לנו הרבה ערים בארץ שהם על חוף הים, זה לא רק חוף הים. וחלק מכם שהייתם בדיון הקודם עם יודן, נחשפו ואולי עם הדיונים קודמים עם יואב לרמן גם כן, לתפיסה של אורבניזם שמייצרת עיר
שכיף לחיות בה, עיר שבה אני יכולה לקום בבוקר וללכת לעבודה ולרכב על אופניים ולפגוש אנשים שהם שונים ממני ולראות בתי קפה מעניינים. ווודלים, ועדות דיור לאומיות וחוסר תכנון יביא אותנו חזרה לבנייה בצורה פרברית ומשעממת, שאני חושבת שהיום פחות ופחות מוכנים להקריב את החיים שלנו עבור הדירה עם החנייה למטה, אבל כל החיים באוטו, להסיע את הידע ממקום למקום. אז אם אני הייתי צריכה לסכם במשפט על מה דיברנו ומה המדינה עושה, המדינה מעודדת פתרונות של הגדלת ההיצע ללא התייחסות לאיכות מצד אחד, לאיכות תכנון עירונית, ומצד שני היא מסרבת להקדיש כספים לפתרון הבעיה. צריך כסף, that's it. That's what we got to talk about. צריך כסף, צריך כסף כדי לבנות, אוקיי. צריך כסף כדי לבנות דיור ציבורי, צריך כסף כדי לעזור לאנשים בסיוע בשכר דירה, צריך כסף כדי לעשות את הדיור בר השגה שאנחנו מדברים עליו, ועוד יותר נכון בפריפריה, צריך כסף לבנות ולתחזק ולשפץ ולהרחיב דירות שיתאימו לאנשים שגרים היום בירוחם או בטירת הכרמל או בקריית שמונה ורוצים להישאר במקום כי כל המשפחה שלהם שם, אבל מה שיש מבחינת מלאי הדיור לחלוטין לא הולם את הצרכים שלהם. אמר ראש העיר של ירוחם שהבנייה הרוויה האחרונה בירוחם הייתה בשנות ה-70. זאת אומרת, בניית דירות. המדינה מאז מעודדת אתכם לעבור לגור בירוחם, על ידי זה שהיא מציעה לכם בית צמוד קרקע. עכשיו, גם חלק מכם לא יכולים לקנות בית צמוד קרקע בירוחם, אבל בטוח מי שגדל בירוחם עם המשכורות של ירוחם יתקשה לקנות בית צמוד קרקע, אז מה הבחירות שלו? או בין דירה שנבנתה בשנות ה-50 או 60, בגודל שהיה אז, שלא מתאים לציפיות שלנו היום, או בית חדש צמוד קרקע שהוא בכלל לא יכול להגיע אליו. אז כן, צריך כסף כדי להתאים את מלאי הדיור לצרכים ולרצונות, וזה שינוי תפיסה לגמרי במדינה. תודה.